אחד הנושאים שתפס מאוד חזק בשנים האחרונות נקרא פעילות למען הקהילה. הארגון מייצר פעילות למען הקהילה ומרוויח מספר דברים. אחד, זה נוכחות והשפעה בקרב הקהילה הקרובה שלו, ובאופן טבעי זה גם משפיע על השיווק. סיפוק מאוד גדול של העובדים בתוך הארגון, שמעבר לזה שהם באים ועובדים, תורמים גם לקהילה, זה גם שובר את השגרה, והעלות של זה יחסית היא לא גבוהה, רוב העלות מתבטאת באובדן שעות או ימי עבודה, אז אם מוצאים פרויקט שמביא לידי ביטוי פחות אובדן ויותר תרומה לקהילה, אז העלות מול הערך היא שווה את זה. בנוסף, זה מחבר אלינו גורמים בעלי קבלת החלטות בקהילה, שאפשר אחר כך להיעזר בהם בכל מיני צרכים של הארגון. זה גם מחבר את הארגון לרמה הארצית, לרמות של פעילות בכל מיני מקומות שאולי הוא לא היה פעיל בהם עד היום, וזה גם מנגיש לארגון נושאים חדשים. כשמתכננים את הפעילות בקהילה, כדאי למצוא פעילות שיש לה איזה קשר לפעילות של הארגון, ולכן זה בעצם מעצים את הפעילות של הארגון תוך כדי תרומה לקהילה. שווה לחשוב ולתכנן איזה פעילות בקהילה אנחנו רוצים לעשות, באיזה זמן הכי נכון לעשות את זה. אפשר לנצל זמנים שבהם הארגון פחות פעיל, יש בו פחות לחץ, ואז מרוויחים את כל הרווחים שציינתי.